יוזמה ברוכה של ראש העיר לבוא ולהקים מנהלת תעשיות למעשה עסקים. כשאתה בא ומפתח עיר ברמה של פיתוח חדשני, יצירתי, יעיל, הדבר הנכון זה לקחת את הקהילה העסקית, לשלב אותה יחד איתך בתעשייה. נתניה עברה בשנים האחרונות שדרוג של עשייה תרבותית ענפה ביותר. בנינו מוסדות תרבות, בית ספר סיטר, קונסרבטוריון עשיר מאוד ופעיל מאוד. כל ההצגות שיהיו במדינת ישראל שמעלים במות התיאטרון הרפרטואר הישראלי יגיעו כאן להיכל התרבות נתניה. הציבור מוזמן. בשם שופרסל חג חנוכה שמח לכל תושבי נתניה ולאנשי עיריית נתניה שנותנים לנו את השירות הטוב והמצוין. בהמשך שיתוף פעולה טוב. עיר אטרקטיבית, אווירה מעולה לעסקים, אווירה תומכת, מעודדת. כחברת השקעות אני מקבל את כל התמיכה והעזרה מצד הגורמים. העירייה מעמידה לרשותנו את כל האמצעים שיכולה לתת ולהעניק על מנת לתת את השירות הכי טוב לכל תושבי נתניה והסביבה. חג שמח אמיתי. מי שמסתכל כאן מסביב ורואה את הכמות העצומה, באמת כל הכבוד לכל אלה שהגיעו, והגיעו רבים, זה צפוף, פשוט צפוף. הבשורה שלי היא שנתניה הייתה, נשארה ותהיה המקום הטוב ביותר שכל יזם יכול לחלום עליו מכל היבט אפשרי. גם בהיבט של נגישות, גם בהיבט של זמינות, גם בהיבט של מקובלות. אנחנו פורסים שטיח אדום ואור ירוק לכל יזם ויזם. תעסוקה זה מקור הכנסה, אבל בראש ובראשונה זה מקומות עבודה. ואנחנו שואפים שרמת האבטלה בנתניה תהיה 0.